חדשות ספורט יום חמישי 29 בספטמבר. היום בשלב הבתים של הליגה האירופית מחזור שני שעה 8 בערב. שידור ספורט 1 הפועל באר שבע מול סאוט אפטון. במחזור הקודם ניצחה הפועל באר שבע את אינטר 2-0 באיטליה משערים של מיגל ויטור ומאור בוזגלו. ובמחזור הקודם שהיה בבית בו הפועל באר שבע משתתפת במחזור הראשון נפרדו סאוט אפטון אשר ניצחה את ספרטה פראג 3-0 במחזור הקודם. אני חוזר, במחזור הקודם סאוט אפטון ניצחה 3-0 את ספרטה פראג. והיום בבית בו הפועל באר שבע משתתפת ישחקו ספרטה פראג מול אינטר במחזור השני בשלב הבתים של הליגה האירופית. הפועל באר שבע משתתפת פעם ראשונה בתולדותיה בשלב הבתים של הליגה האירופית, היום יהיה כאמור המחזור השני. בבית אחר בליגה האירופית, בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת היום, מכבי תל אביב תשחק במשחק חוץ באירלנד מול דונדלק 10:05 בערב, שידור ספורט 5. במשחק נוסף שיהיה בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת ישחקו ג'נט סנט פטרסבורג מול אלקמר. במחזור הקודם בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת היו התוצאות הבאות: אלקמר ודונדלק נפרדו בשוויון 1-1 ומכבי תל אביב הפסידה 3-4 לג'נט סנט פטרסבורג למרות שהיא הובילה 3-0 עד הדקה ה-77. בסיום ניצחון חוץ היה אז בנתניה לג'נט סנט פטרסבורג 4-3 על מכבי תל אביב. למכבי תל אביב קשור במשחק שהיה לפני שבועיים צמד שערים של מדוניאנין ושער של קיאנסון. בסיום ניצחון חוץ לג'נט סנט פטרסבורג 4-3 על מכבי תל אביב בנתניה במחזור הראשון בשלב הבתים של הליגה האירופית. מכבי תל אביב משתתפת בשלב הבתים של הליגה האירופית פעם שלישית בתולדותיה. כדורגל, שלב הבתים של ליגת האלופות, אתמול הפסידה ברוסיה מנשנגלדבך 1-2 לברצלונה. לקבוצה הגרמנית כבשו טורגן עזר דקה 34 ולברצלונה הפכו טורן ופיקה דקות 65-73 בהתאמה. בסיום ניצחון חוץ לברצלונה 2-1 בגרמניה על מנשנגלדבך. ניצחון חוץ לברצלונה 2-1 בגרמניה. במשחקים מרכזיים שהיו אתמול בשלב הבתים של הליגה של ליגת האלופות, של ליגת האלופות, מחזור שני, ארסנל ניצחה 2-0 את באזל. אתלטיקו מדריד ניצחה 1-0 את ביירן מינכן. כדורסל, היום במשחקי חצי גמר גביע ווינר, חצי גמר גביע ווינר, מכבי ראשון לציון תשחק מול הפועל ירושלים 6:45 בערב, שידור ספורט 5, מכבי ראשון לציון מול הפועל ירושלים. ובתשע בערב, שידור 5 פלוס, שידור 5 פלוס ולא ספורט 5. השידור יהיה של משחק זה ב-5 פלוס ולא 5 פלוס ולא ספורט 5. אוקיי. היום בשעה 9 בערב שידור ב-5 פלוס. שידור ב-5 פלוס. עירוני נהריה מול מכבי תל אביב. במשחקי חצי גמר גביע ווינר. גביע ווינר סל. גביע ווינר סל. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.